אז מה קרה? מה כל כך נורא שהזעקתם אותי לפה בדחיפות? תשמע, דוד אדיר, אנחנו לא יודעים מה לעשות. התקשרו מהנהלה של הטלוויזיה. אמרו שיש בעיות תקציב, שאין מה לעשות, והם הולכים להפסיק לשדר את היפים והאמיצים. מה? מה זאת אומרת? למה להפסיק? הם אומרים שהתוכנית הזאת כבר יותר מדי זמן. זה כבר לא היפים והאמיצים. היפים כבר לא יפים, והאמיצים כבר מתים. זה פשוט לא נגמר, הדבר הזה. תכלס, צריך לבטל את התוכנית הזאת. סבתא דבורה, היא מתה על התוכנית הזאת, והיא במשך שנים רואה אותה כל יום בעקביות. כולם יודעים שכשיש יפים ואמיצים, אסור להפריע לסבתא. אני יודע שזה לא קשור עכשיו, וזה קצת מביך, אבל האורסן שלך פתוח. נו באמת, זה לא הזמן עכשיו, אנחנו במצב חירום. ניסינו לשכנע אותם, אבל אין עם מי לדבר. זה פשוט אסון. אם סבתא דבורה תגלה, היא תהיה ארוסה מזה. חייבים למצוא פתרון. לא יודע, כדאי אולי למצוא לו תעסוקה אחרת בשעות האלה. אנה ערף, איזה מועדון בריץ' למשל. זה לא מעניין אותה. היא תמיד אומרת שאין לה מה לעשות עם כל הסקנים ששם. הם כל הזמן מדברים על מחלות ותרופות ואין לה עצבים לשמוע את זה. נכון, נכון, נכון. חשבנו אולי למצוא לה תוכנית אחרת. אולי חשבתי משהו נחמד, כמו מאסטר שף או משהו כזה. מה אתם אומרים? אבל היא בעצמה מאסטר שף. נכון, היא יודעת לבשל הכל. כל דבר. והכל ללקק את השפתיים. במיוחד המלפפונים חמוצים. ממש לא טוב. אולי יש לכם רעיון? חייבים לחשוב על משהו. האמת, בדיוק חשבנו בינינו. אולי נשדר לה את הפרקים הראשונים מההתחלה וזהו. לי נראה שהיא לא תשים לב להבדל. הסדרה הזאת רצה כבר 30 שנה, היא הרי לא תזכור בחיים מה היה לפני. אין סיכוי הרי. ומה, את חושבת? אין סיכוי. אתם יודעים איזה זיכרון יש לסבתא דבורה? כל פיפס שמישהו עשה ביבנה לפני 80 שנה היא זוכרת. את פרעות תרפ"ט היא זוכרת. אז זה יפים ואמיצים? אין ברירה. זו סדרה שרצה כבר 30 שנה. אבל בשביל סבתא דבורה נמשיך לשדר אותה עוד 30 שנה. לא ככה? ורדר איזוויל, דר איזווי.